אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום, ערב שבת פרשת וירא, וירא אליו אדוני באלוני ממרא ויושב פתח אוהל בחום היום. פרשת השבוע, שלושה מלאכים מגיעים לאברהם אבינו, אחד לרפא אותו, אחד לבשר לו בשורה שלו ייוולד לו הבן יצחק, אחד להפוך את סדום. סדום ועמורה, אנשים רעים וחטאים לשם מאוד. ובכל זאת אברהם אבינו מתפלל עליהם כל כך הרבה. עומד ומתפלל, והשם אמר, אנוכי אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם יהיה לגוי גדול עצום ורב, ונברכו בו כל משפחות האדמה. הוא מגלה לו. ואז רבותי אברהם אבינו עומד ומתפלל, ואומר לקדוש ברוך הוא, חלילה לך, אף תמיד צדיק עם רשע, אף תספה צדיק עם רשע. חלילה לך השופט כל הארץ לא יעשה משפט. ואז הוא אומר 50 צדיקים בעיר, 45, 40, וככה הוא לא מבטר. עד שהוא מוגיע לעשרה. ואז זה נגמר. מכאן נראה רבותיי כמה אברהם אבינו היה חס. כמה היה חס על בני העולם. כמה היה מתפלל. כמה היה אכפת לו. לא לסתם הוא נקרא אברהם אב המון גויים. אבא דואג לבנים שלו. ולכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת אם על סדום אברהם מתפלל כך. כמה אנחנו צריכים להתפלל. בשעות כאלה. שעם ישראל נמצא בצוק העיתים מה שנקרא. מקיפים אותנו מכל העולם. יקיפוני. פרים רבים אבירי בשן, כי תראו לי רבותיי, ממש ככה. זה תימן, זה פרס, זה סוריה, זה לבנון, פשוט מטורף. משם, מהדרום, יש לנו את עזה. יש לנו בתוך הארץ שלנו, את הכפרים ביהודה ושומרון. כמה צריכים להתפלל רבותיי? כמה תפילות צריך, כמה דמעות צריך לשפוך? כל אחד ואחת מאיתנו, להתאמץ בתפילה. להרגיש. שייך, להרגיש חלק מהמערכה. במשך שנים היה לנו איזה סוג של אטימת אוזניים מתושבי הדרום שהם חיו במציאות שלנו עכשיו, עכשווית יום יום. עכשיו קצת זה נוגע בנו. זה הזמן עכשיו רבותיי לצעוק ולהתפלל ולבקש מהשם. בונו שלא מאף תפית צדיק עם רשע, אשפספי צדיק עם רשע. והיה כצדיק הרשע, שופט כל עצה של משפט להתפלל לשם. והיום רבותיי זה, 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 זה תינוקות שנשבו חלילה, זה לא אנשי סדום ולא... אבל בחומר צריך להתפלל. לכן כל אחד ואחת מאיתנו להתאמץ בתפילה, תהילים, חסדים, מה שאפשר לעשות. כדי שבאמת יהיה סייעתא דשמיא ולנו ישועות גדולות. ושבו בנים לגבונה, בחיילים שלנו, ורפואה לפצועים, ונחמה למשפחות. גאולה שלמה, תחיית המתים, נראה בגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן, שבת שלום וברכה.